שלום לכולם, זה אני גד לוי גולן, והיום אנחנו נדבר על תרגיל מספר 2 בסדרה שלי, סדרת 27 תרגילי המדיקל צ'יגונג. וכאן יש תרגיל שאולי המוביל, אני יכול לומר עליו שהוא מוביל בעניין התרפיוטי. הוא נקרא מערבולות הריפוי של המים, לנוע בשני מעגלים אופקיים. I'll say it in English later. תרגיל צ'יקונג קדום זה הוא קינטי ומבוסס על אנרגיית הפיתול של המערבולת המייצרת אינרציה, צנטריפוגה ומתלול לולייני כלפי עין הסערה באמצע, עין הסערה שבתחתית המערבולת. זהו ביטוי לאמון מלא באנרגיה הספירלית שלכם ובעובדה שהיא מבססת, מנקה ומטהרת את המערכת האנרגטית בגופכם. כאשר אתם מחוברים ברמת הגוף, המים והכוונה, אתם נעים במעגלים אופקיים היוצרים אנרגיית מערבולת פנימית, מן החוץ פנימה, first the outside then the inside, בעזרת כוונת המים שלכם, כוונה. אתם נעים את המערבולת כסופת טורנדו לאזור שבגופכם הדורש אבנון או ריפוי. העבר שאליו אנו מזרימים את עין הסערה של המערבולת מתחיל לפעול בקיבוץ והרפייה, קיבוץ והרפייה, והופך להיות מעין משאבה של כלי דם המביאים איתם חמצן טהור ומסלקים את הפחמן דו-חמצני. חילוף חומרים זה כשלעצמו מטהר ומחדש את התאים בסביבת האיבר המקבל. נכון, הם כמו ספוג, כמו משאבה, מביא הרבה חמצן ודם, הוא מביא איתו התנקות, תנועה, זרימה, התחדשות. ישנו פתגם זן ידוע, כאשר אתם בדרך אל היעד, לא להטיל ספק, ואל לנו להטיל ספק ביכולות הריפוי של התרגיל. ההצלחה תלויה בכוונה שלנו לגרום לזה להצליח. הכוונה היא שחקן מפתח. כל ספק שתטילו במהלך התרגול יהווה חסם לזרימה שבין פעולת הגוף לבין כוונתו התאורה של המים. נתיבי הצ'י הפנימיים בגוף יהיו מחוברים כהלכה אם לא תטילו ספק ותתרגלו ברצינות. ונקנח במטרות. These are the objectives, I'll say them in English. מטרות. לתרגל מדיטציה עמוקה תוך סיבוב עדין של הגפיים סביב עין הסערה. עין הסערה קודם בחוץ, מתחת ליד, אחרי זה במרפק, אחרי זה בכתף, אחרי זה במותן, אחרי זה בעמוד שדרה, ואז בכל עברי הגוף שאליהם אנחנו מכוונים. לגלות את זרימת האנרגיה הספירלית, המערבולת הפנימית, למצוא אותה. לסנכרן אותה עם הפנימית, את החיצונית עם הפנימית, first the outside then the inside. סינכרוניזציה מלאה בין שתי המערבולות. להעניק עיסוי לכליות ולאיברים פנימיים אחרים. עין הסערה נעה דרך המפרקים שלכם, דרך עמוד השדרה, ומטיבה עם הכליות והאיברים הפנימיים שדרכם היא חולפת, וכך שהיא מאיצה זרימת דם וחמצן לכל אזור שאליו אנו מכוונים. אמרנו זאת. טוב, עוד ארבע נקודות, עוד ארבע נקודות ונתחיל. לנקות רעלים מהגוף ולקדם ניקוז לימפטי, להביא אתכם מיד לתוך מצב זרימת צ'י, תוך זיקוק וניקוי אנרגיית הצ'י, להצית את החיוך הפנימי שלכם, ולחדד את יכולת הריכוז ואת התחושה של מים בידיים ובגוף. אוקיי. להעיר את המאסטר שבכם. The English version will be my next practice on Wednesday morning. I'll upload it to YouTube. My next practice will be in English. This practice, I'll do it in Hebrew. Okay, so.
וניטול.
Push. Searchers of tragedy.
אחד מצא את המערבולות בידיים, ואז מערבולות המרפקים, ואז בכתפיים, במותניים ובעמוד שדרה. זה ככה הבסיס של השלד. אז תרגיש את זה בתוך כפות הרגליים, בתוך כפות הרגליים, בסיבוב של הידיים, בתוך כפות הרגליים, ואז תעלו לאט לאט למעלה, ברכיים, נעים, לא ידענתיין, ואז קצת יותר למעלה, כיוון הצלע התחתונה, תשארו כאן, עובדים קטנים, ותחוסו את הכבד, ועד הסוף כאן הוא בא אל הכבד, זאת אומרת, הכבד זה עדותה, בידו את הלבלר, את התוספתן, עוד כל מיני איברים חשובים, שיש המרה, מניעים אותם, מפחידים ומצמצמים, מעריכים ומקצרים, כן? אני הולך הנה, להעריך, ולוקח את הצלע התחתונה. לא יודע מה יצא, מי הלכה? אולי זאת השמש, אולי זאת המערבולת הפנימית, מנועים עושים פה, יש כאן הרבה מנואלות, lots of spiral, עם עושה טוב, אתם יודעים, עם עושה טוב, מים חמים, חמים נקל יותר מכל תרופה, אנחנו מתקרבים בידיים אל בית החזה, אסתרנו, ומאוד נחשו לריאות. כיוון הלב. ומורידים למה. מורידים, מרפים, אסירי הכתפיים. ניסל סופית השקל. זה מערבולת, תרגיש שם את המון נוזלים, תרגיש את תנועת הנוזלים, בעקבות ספירה לה. שאיפה
נשיפה. Time, place for the ball. שי, צד שני. The wave. Versus Margaret Fat, one second. Catch you.
strictly turning into brush meat. White drink, all about the bone canal. A bruschetta vera. White drink. Slope, I'm standing on the slope. So,
celebration. אחד עם הכוונה, אז נקווה שהכרת תודה, הכרת חסד, היי, מה השעה? אני בשעון הנכון? טוב, רקורדינג.